לחיצה על קורד, קורדינט, תציג לנו את הסוגי נ"צ שיש לנו. בברירת מחדל הוא יציג לנו מטרות ואיומים בתור T, אז זה נ"צ של T, אפשר לראות את זה באדום במפה. Control measurement זה C, אפשר לראות את זה בירוק או כחול, ב-C, מספרים מ-50 מתחילים, 51, ו-Waypoint שזה הרגיל, הנ"צים מתחילים ב-W או ב-H, כל משהו שהוא לא Control measure או Target of Threat. נוכל לראות גם את הפרטים של הנ"צ, אם זה הנקודה, גובה, הגריד, יש כאלה גם עם שם קיצור, ולחיצה על הנ"צ הנבחר תגדיר אותו בתור acquisition.